בעלי ערך, אז מה אני יודע להגיד אם הם נשארים בעלי ערך ואם יש להם ערך נצחי? שתגדלי ותהי לגברת, ניסיון שרכשת בחיים, יש סיכוי שאותי את זוכרת, היו לנו זמנים יפים, נפגשנו במסיבה היית נהדרת, שיער גולש ועיניים תמימות, אני ניגשתי את אמרת לו הערב אוהב אותך בין השורות. אם תזכרי אותי סיבה, האם תקדישי לי קצת זמן עכשיו כשאת הרחק מכאן? אם תזכרי אותי סיבה, האם תקדישי לי קצת זמן עכשיו כשאת הרחק מכאן? עבדנו בתקווה ששוב את חוזרת, חלפה שנה לא שמעתי שר תמונה עם טיוך במסגרת, האם נשארתי גם אצלך?